היום, אף על פי שלא חודש אלול, יש אנשים שחושבים שחזרה בתשובה זה רק הזמן של חודש אלול. חודש אלול מדברים על חזרה בתשובה, מדברים על הנה, או מתקרבים לקדוש ברוך הוא, כל השנה עזוב, תן לי לבלות. אבל זה לא נכון. התשובה היא מצוות עשה של התשובה, היא מצווה שמתאימה בכל רגע, בכל שנייה, כל השנה. בחודש אלול יש יותר התקרבות של הקדוש ברוך הוא, יש יותר סייעתא דשמיא, ובמילא מי ש... לא עושה את זה, יש עליו יותר קטרוג, כי המלך בא אליך. אבל עכשיו, שאף על פי שזה לא, אבל המעלה של התשובה, המצווה של התשובה היא שייכת בכל עת בכל שעה. חז"ל אומרים במסכת ראש השנה, דף י"ז עמוד ב', אמר רבי יוחנן, גדולה תשובה שמקרעת גזר דינו של אדם. שנאמר, פסוק, חז"ל לא מסתמכים על הידיעה שלהם הרוחנית, אלא מה מביאים פסוק בישעיהו פרק ו', פסוק י', אומר הכתוב, השמן לב העם הזה, ואוזניו אכבד, ועיניו השע. למה? פן יראה בעיניו ובאוזניו ישמע, ולבבו יבין ושב ורפא לו. זה כביכול כשהקדוש ברוך הוא כבר אומר, זהו. עם ישראל כבר במצב שכביכול הקדוש ברוך הוא לא רוצה את התשובה שלהם, אז הוא אומר להם, זהו. תעשה שהם לא ישמעו את הדרך של חזרה בתשובה. דרך אגב, שאלו פעם את החפץ חיים. אמרו לו, איך יכול להיות? יש בן אדם ש... עושה עבירות ושום דבר, והוא לא מת, והוא לא מת. אמר להם, יש כזה דבר, מוות תוכן. אמרו לו, זה בן אדם שנגזר עליו שגם השנה לא יחזור בתשובה. זה פחד פחדים. שהשנה הוא לא ישמע, שהשנה הוא לא יקבל תורה. עוד שנה הוא יהיה בחיקו של השטן. אומרת הגמרא ביומא בדף פ"ו עמוד א', אמר רבי חמא ברבי חנינא, גדולה תשובה שמביאה רפואות לעולם, שנאמר... פסוק בהושע, פרק י"ד, פסוק ה', הרפאה, משובתם אוהבים נדבה. משובתם, זה התשובה, תשובה מביאה רפואה. עוד אומרת הגמרא שם ביומד, בדף פ"ו עמוד א', אמר רבי לוי, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. שנאמר, פסוק בהושע, פרק י"ד, פסוק ב', שובה ישראל עד השם אלוקיך. עד השם אלוקיך. מה הפירוש? זה לא עובר דרך המלאכים. זה לא עובר דרך מקום שאתה יודע מה, אתה יכול להיות שלא יגיע לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אפילו שהמלאכים לפעמים לא מקבלים, לא מקבלים את התשובה. למה? כי הבן אדם הזה הרבה להרשיע כל כך. המלאכים אומרים, זהו, עזוב, זה הבן אדם הזה. זהו. נסגור לו את שערי שמיים. בא הקדוש ברוך הוא וחותר חתירה ולוקח. זה מה שהיה מנשק, מה שהגמרא בסנהדרין, פרק חלק מספרת. עוד אומרת הגמרא שם בדף פ"ו עמוד ב', גדולה תשובה שמקרבת ושמביאה את הגאולה, שנאמר, הוא בא לציון גואל ולשווה פשע ביעקב. ישעיהו פרק נ"ט פסוק כ'. מה טעם הוא בא לציון גואל? משום דשווה פשע ביעקב. ובאמת אנחנו רואים ש... בדור שלנו אנחנו קוראים לזה דור הגאולה. רואים שיש דברים שמשתנים, רואים שפתאום יש דברים מוזרים בעולם, מלחמות, איומים, מדברים על מלחמות גרעיניות, כל מיני דברים שלא היו מקובלים לפני 50-60 שנה, לפני 100 שנה. יש אנשים שמבינים שבכוחם להחריב את העולם, מבינים שהעולם הוא מתקרב לאנשהו. גם הכופרים אומרים יש משהו שעובר על העולם. שהעולם היום הרבה יותר קל להרוס אותו. העולם מגיע לקיצו. הזמן של ביאת הגאולה הוא צריך להיות בזמן הקרוב. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שזה יהיה בחן בחסד וברחמים ושכל עם ישראל יזכה לחזור בתשובה. אבל אומר הכתוב, הוא בא לציון גואל ושווה פשע ביעקב. מתם הוא בא לציון גואל משום ששווה פשע ביעקב. פשע זה אלו שעושים בפשע. זה עם כל הכוונה, זה לא מזיד, זה פשיעה, זה פושע, זה יודע ומורד. אם הם שווים אפילו, הרשעים הגמורים הללו, הקדוש ברוך הוא מקרב את הגאולה. זה הסיבה גם שאי אפשר להגיד, אתה יודע מה זה רק באלול. מה, רק באלול צריך לבוא המשיח. וזה הסיבה שכשבן אדם חוזר בתשובה, מתבטלים עליו כל הגזרות, אפילו נגזר עליו מוות. וזה מה שאומרת הגמרא, גם ביומא פ"ו עמוד ב' שם, אמר רבי יונתן, גדולה תשובה שמערכת שנותיו של אדם שנאמר ובשוב רשע מרשעתו אשר עשה ויעש משפט וצדקה הוא את נפשו יחיה.
אם זה פסוק ביחזקאל, פרק י"ח, פסוק כ"ז, שאיך שהוא חוזר בתשובה, הוא מציל את הנפש שלו. ועוד יותר, כתוב שאם בן אדם אחד אפילו חוזר בתשובה, הוא יכול להטות את כל העולם כולו, ולהציל את כל העולם כולו. זה מה שאומר את הגמרא שם ביומה, בתניא היה רבי מאיר אומר, גדולה התשובה שבשביל יחיד שעשה תשובה, מוחלין לכל העולם כולו, שנאמר, זה הפסוק שאמרנו לפני כן, בהושע פרק י"ד פסוק ה', הרפא משובתם אוהבים נדבה, כי שב אפי ממנו. מה זה ממנו? מהם לא נאמר, אלא ממנו. ויש עוד המון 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 ממרות של גדולה תשובה, אבל יש בן אדם שלפעמים, השטן לא רוצה לוותר עליו, לא רוצה לוותר עליו, למה? זה היה קליינט נאמן שלו המון שנים. אז הוא אומר, תקשיב, הבן אדם הזה, אני יבוא אליו משתי כיוונים. כיוון אחד, מה אתה משוגע? לחזור בתשובה, לעזוב את כל מה שעשית? מה אתה, איך תהנה? איך תהנה בחיים? איך זה, איך זה? כל השאלות, אתה הולך לקבור את עצמך, מה להיות דוס, להיות וינדוס, להיות חרדי, עזוב אותך, זה לא בשבילך, כל הדברים הללו. טוב. דבר שני, אחרי שהוא אומר, כן, אני מוכן, אני מוכן, למען הקדוש ברוך הוא, אני מוכן, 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 בסדר? הוא אומר לעזוב, אתה אין לך, אין לך תקנה. אין לך תקנה. למה? אתה זוכר מה עשית? היית עם זה, והיית עם זה, ועשית עבירות כאלה, ועשית עבירות קריטות, ועשית חילול שבת, ועשית בלי סוף עבירות. איך אתה חושב שהנה הקדוש ברוך הוא פתאום יקבל על עצמו את התשובה שלך? הרי אתה עשית את כל העבירות שבעולם. הרבה פעמים בן אדם אפילו עושה עבירות שלכאורה אין עליהם תשובה. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. ובאמת, מי שיודע את הספרים, אין דבר כזה שאין תשובה. אין כזה דבר. אדם שאומר שאין תשובה, הוא פשוט כופר בכל דברי חז"ל. כופר, לא פשוט. לא פחות. למה? כי כשחז"ל אמרו לך גדולה תשובה, זה אומר שהתשובה היא גדולה מעל הכל. יש הרבה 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 מקורות של חז"ל על כוחה של התשובה. אבל מה, השטן בא ואומר, עזוב. חז"ל לא דיברו עליך. אתה עקפת את כולם. אתה עקפת את כולם. מצד אחד, השטן מגיע לאנשים ואומר לו, בונה, אתה לא צריך לחזור בתשובה, אתה הכי צדיק. וכשבן אדם כבר מבין שהוא לא צדיק, מה אומר לו, עזוב, אתה הכי רשע. יש תשובת מערית. תשובת מערית רבי יוסף מטרני. הוא היה אחד מרבני צפת. בזמנו של בית יוסף, רבי יוסף קארו, היה אחד מגאוני העולם, והוא כתב תשובה. תשובה, למה? אנחנו רק ללמוד את התשובה שלו, נתפעל, מה הפירוש גדולה תשובה. שאלה. מערית, בשו"ת מערית, חלק ב', סימן ח'. ראובן מוחזק בעירו, מיום היותו לקשר וכל מעשה הוא באמונה. אומר, יש אחד קראו לו ראובן, הוא בעיר שלו מפורסם שהוא אדם חרדי, אורתודוקסי, ירא שמיים, הכל בסדר. ובא לפני בית דין עירו, הוא בא לפני בית הדין וביקש מהם שיראו לו איזה דרך לשכון אור התשובה כדי שיחזור למוטב ויתכפרו עוונותיו. אומר, ראובן הזה בא לבית הדין בעירו, אמר להם, רבותיי, אני עשיתי הרבה עבירות ואני רוצה לחזור בתשובה. עכשיו הוא חרדי. אמרו לו, מה זאת אומרת? מתי אתה הספקת לעשות עבירות? אמר להם, יש דברים שאתם לא יודעים. אני רוצה להתוודות כדי שתביאו לי דרך תשובה. ושאלו ממנו הבית דין, נגד לנו מה פשעך, מה חטאתך, כי כפי החטא, כן היא התשובה מיוחדת לו. תגיד לנו את החטאים, אתה רוצה דרך תשובה. מה אתה עושה? אם בן אדם לא ידע, לא יגיד את החטא שלו, אז בן אדם גילך, אני מחיללתי שבת. איך עוזרים בתשובה? אז אם הדבר הראשון זה סור מרע, אז צריך לדעת קודם כל מה זה העבירה. ואחרי זה לעשות תיקון, לזכות רבים בשמירת שבת, אתה להקפיד דברים בהלכות שבת וכן הלאה וכן הלאה. אז צריך לדעת את החטא בשביל התיקון. הם, הדיינים, היו בטוחים, בטוחים. אז זה אדם חרדי, מוחזק לירא שמיים, יגיד להם, אתה יודע מה? פעם אחת אולי דיברתי בחזרת השץ, פעם אחת שכחתי אולי להתפלל, פעם אחת אולי, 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 הכי חמור, או שכחתי להניח תפילין. אולי. פתאום הבן אדם הזה פותח את הפה שלו, הדיינים נופלים להם האוזניים. ואמר, שחטאותיו עצמו מספר, אומר, אתה לא יכול לספור את החטאים שלו, וגדלו עוונותיו מנשוא, ואלו דבריו. אומר לדיינים, תוציאו מכתב, תוציאו דף, תוציאו עט, תתחילו לרשום את העבירות שלי ככה על קצה המזלג.
ראשון לחטאותיו אמר ששנה תמימה, החרדי הזה, כן, האיש הזה שמוחזק בעירו מיום מיותו, כוונה מיום שהוא מכירים אותו, לאיש כשר וכל מעשה ובאמונה, שנה שלמה היה ליסטים, היה שודד, עומד בפרשת דרכים בחברת פועלי אבן, הורג נפשות ולוקח ממונם, מפיונר שמחכה לאנשים בדרך, כל מי שעובר רוצח אותו ולוקח לו את הכסף. שנה שלמה. אחרי שנה הוא אמר ברוך השם זכיתי לעשות את לא תרצח בידור, את לא תגנוב בידור, עכשיו אני צריך לעשות את לא תנאף בידור. ועוד שנה אחרת צד נשים ישראליות בעולות בעל, דווקא יהודיות ודווקא אשת איש היה מחפש, והיה משמש בית פתילות בנר אחד, וזה עשה שנה תמימה. היה מחפש אישה נשואה יהודיה, תח! במשך שנה שלמה. כאילו, זה לא בן אדם שאתה יודע, התפלק לו, בטעות. זה לא תינף למהדרין. הוא חיפש. איזה איסור זה דאורייתא, דאורייתא כאמור, את נשואה? מי העדים שלך? היו לך עדים טובים? מי הרב המסדר חופה וקידושין? את בטוח יהודיה? לא, כי אני לא רוצה עם גוי, אני רוצה עם יהודיה אשת איש. שנה שלמה. שנה שלישית, לא הספיק לו הדבר הזה, כפר בעיקר, ולא הניח עבודה זרה שלא עבדה. כל סוגי העבודה זרה, עבד בודה, שתחווה לצלב, עשה את כל הסוגי העבודות זרות, הבן אדם במשך שנה, מסר את הנפש שלו בשביל לעבוד את כל העבודה זרה. והנה הבדין של המקום ההוא נתקשו בעניין תשובתו. אמרו מה זה, איך יכול להיות שאתה חרדי? אתה כאילו מוחזק פה ביום מיום היותך בעיר לאדם כשר, ירא שמיים, כאילו מה אתה עובד עלינו? אם היית אומר איזה עבירות, חיללתי שבת בשוגג, אבל שנה שלמה אתה רוצח. שנה שלמה אתה נואף, אפילו, מה זה שנה? עבר כיפור גם. ושנה שלמה אתה עובד את כל העבודה הזרה שבעולם. אמרו לו, אין לנו דרך תשובה בשבילך, לך, לך, לך! מה יש לעשות? למה? חז"ל אמרו במסכת חגיגה, בפרק א' משנה ז', אדם שבא על הערווה והוליד ממנה ממזר, מעוות לא יוכל לתקון. זה טעות, זה עיוות, שבלי תקנה. הבאת ממזר לעולם, מה? הבאת ממזר לעולם, מה? אתה שנה שלמה מחפש נשים, אשת איש, יהודייה, בודק בכתובה שלה, כתובה שלה כשרה, חופה וקידושין היו טובים, יופי, דווקא. ועל שפיכות דמים, הפסוק אומר בספר במדבר, פרק למדי, פסוק למד ג', ולארץ לא יחופר לדם כי אם בדם שופכו. רצח, אדם שרצח, לא יחופר לדם כי אם בדם שופכו. עד שבית הדין משמיים, או בית הדין בעולם הזה, בית הדין בעולם הבא, יהרגו אותו. דרך אגב, יש סיפור יפה, שמעתי מהרב, הרב גלזר סיפר שפעם אחת הזמינו אותו לדרוש, באיזה מקום שזה היה בן אדם שחיסלו אותו בעולם התחתון. אומר, הוא הגיע לשם, כולם שומרים, כולם שומרי ראש, וכל העבריינים שם יושבים, מדברים, אף אחד לא מקשיב לו. אבל הוא ידע, אין מה לעשות. בדרך כלל, כשמישהו מפריע לך בהרצאה, אתה יכול לבקש שקט. פה, אם אתה מבקש שקט, הם יכולים להעביר אותך למצב של שקט. זה אנשים שאוי ואבוים, תאיר להם. במשך שעה, שעה וחצי הוא יושב מדבר, לא מעיז להעיר לאף אחד. אחרי שעה וחצי הוא גמר, בא הבן אדם שהזמין אותו, אמר לו תודה רבה שבאת, זו זכות גדולה, תודה רבה. מי הגיע? הגיע הרב יוספי. הרב יהודה יוספי, שיהיה בריא, יהודי צדיק, לא סופר אף אחד. לא מעניין אותו. הוא בא, לוקח את הרמקול, מתחיל להרביץ דרשה, מכל הלב, רואה שאנשים מפריעים לו. הוא מתחיל לצעוק עליהם, נו, שקט. ואז הוא מגיע לעבריין הראשון, מסתכל עליו בעיניים, אומר לו, כתוב, שופך דם האדם
באדם, דמו יישפך. עובר לעבריין השני, דמו יישפך. לעבריין השלישי, דמו יישפך. גמר את כולם. נהיו בשקט הטוב ארצה. אדם שיש לו יראת שמיים לא פחד מאף אדם. עבריין, לא עבריין. גם הם מבינים מי זה רב אמיתי שצועק מהלב שלו את התורה. דמו יישפך. ובמה שנשתמד, נחזור חזרה לתשובת מערית, ועבד עבודה זרה, אבל אמין, וכתיב על, על אמינות במשלי פרק ב' פסוק י' ת' כל באיה לא ישובון ולא ישיגו אורחות חיים. כל באיה, כל אלו שנכנסים למינות, לא ישובון, לא יצאו משם, ולא ישיגו אורחות חיים. אז הדיינים אמרו לו, אין לנו תקנה בשבילך. כל טוב, אין. על כן באו לשאול מאת רבנו שיחיה, מה תשובת האיש ההוא שהתכפרו בעוונותיו העצומים והרבים הללו? מאחר שבאו עצמו לבית דין ולבקש תשובה. עכשיו ראובן הזה כנראה שמע איזו הרצאה על זה שהגיהנום שם עובד שעות נוספות לאלו שמחללים שבת. אז ראובן הזה, הרוצח, הנואף, הגונב, כל מה שאמרנו, הוא שואל את בית הדין, בגלל שכל הימים שלו הוא היה מכבד שבתות ומועדים טובים, בכל האפשר, גם בזמן שהיה רוצח, נואף, גונב, שבת, אדמור. אז הוא אמר, האם לפחות יניחו לו בגיהנום בשמיים בשבת? לפחות את זה, אם יהיה עונשו שלא ינוח גם בשבתות וימים טובים. עוד יותר, וזו השורה הכי מבהילה. וכן שאלו הבית דין של מקום ראובן מהמערית, מאחר שראובן בן תורה, אם תהיה תשובתו בביטול תורה. זאת אומרת, הוא בן תורה ראובן הזה. אי אפשר לדעת אם הבן תורה הזה היה גם אז שהוא רצח או לא. יכול להיות שרק בן תורה עכשיו הזמן האחרון. אבל אם גם אז שהוא רצח, אז איזה בן תורה אתה? זה בן אהבת המרדות. אז שאלו את המערית, איך אנחנו עושים עם הבן אדם הזה? עשה את כל העבירות, מה? מה תביא לו? מה? מה תגיד לו? אז המערית כותב, באמת, שלוש עבירות חמורות הללו, תשובתם קשה, אשת איש חמור, והכל, וכו' וכו' וכו'. ואז הוא אומר, אמנם כי אחרי שובו, ניחם על רעתו, ואחרי יוודאו והכיר מרדו ספק על ירך, אין לך דבר שעומד בפני התשובה. ואז הוא עונה ואומר, שום דבר, שום דבר לא עומד בפני התשובה. מה הדרך של התשובה? הוא אומר, כפרתו של זה תלויה בשלושה דברים, בתשובה, באיסורים ובמעשה. תשובה הוא צריך לעשות בעזיבה, בחרתה, בהכנעה. ואז הוא אומר, מה זה חרתה, מה זה הכנעה? ייסורים על ידי שמיים, על ידי האדם ועל ידי עצמו. על ידי שמיים, מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו ייסורים, כאבים, חולאים, על ידי אדם, אם מביישים אותך וכו', ועל ידי עצמו, שבן אדם מצייר את עצמו. ועל מעשים, בחסד ואמת יחופר אבון. צריך לבוא ולעשות צדקות ולזכות את הרבים וכו' וכו'. וכך הוא מסיים את התשובה, אין דבר בעולם שעומד בפני התשובה. אז אין בן אדם בדור שלנו שבדרגה של אותו בן אדם. ולמה? כי זה בן אדם שהוא אומר לך שהוא שומר שבת, זאת אומרת, הוא יודע שיש אלוקים, זה לא שהוא לא יודע שיש אלוקים, יודע שיש אלוקים, זה יודע ומורד. יודע שיש את הקדוש ברוך הוא בעולם, יודע ש... כי הרי היה, אם אתה לא יודע, אז למה אתה שומר שבת? אבל מה? כל כך היצר הרע התגבר עליו ועיוות לו את הראש ברמה כזאת, שהבן אדם שנה מהחיים שלו, עשה את כל העבירות. עוד שנה עשה את זה, עוד שנה עשה את זה. וגם זה אומר המערית, יש לך דרך תשובה. התשובה לא נסתמת. וכשאנחנו קוראים את זה, אנחנו מבינים מה זה גדולה תשובה.
כשבן אדם בא וחוזר בתשובה, כשבן אדם בא והופך את אורו, מה פירוש הופך את אורו? הכתוב בירמיהו, פרק י' ג', פסוק כ' ג', כותב, היהפוך כושי אורו ונמר חברבורותיו. האם כושי יכול להפוך את האור שלו? ונמר יכול להפוך את החברבורותיו? גם אתם תוכלו להטיב לימודי הרע? כביכול, ירמיהו אומר עליהם, אתם חטאתם כל כך, שזהו, אין סיכוי שאתם, כמו שאם כושי יהפוך את האור שלו ונמר יהפוך את החברבורות שלו, גם אתם תוכלו להטיב. אם תמצא כושי לבן שהפך את האור שלו ונמר בלי חברבורות כי עשה עקירה לכל החברבורות שלו, אז אתם תחזרו בתשובה. וזה היה המצב של עם ישראל אז, מצב קשה מאוד בחורבן בית ראשון. ובאמת חז"ל במדרש תהילים, מזמור צדיק, על הפסוק תשב אנוש הדקה ותאמר שובו בני אדם, אמר רבי אבאו בר זעירא, גדולה תשובה שקדמה לבריאת העולם. 2000 שנה קודם בריאת העולם נבראה התשובה, והייתה בת קול מכרזת ואומרת שובו בני אדם. הפסוק הזה בתהילים שם, שובו בני אדם, הייתה בת קול מכרזת ואומרת. למה? כי התשובה הייתה צריכה להיות לפני בריאת העולם, כי אם לא, כל עבירה שבן אדם היה עושה, הקדוש ברוך הוא מחריב את העולם. אם לא היה דרך תשובה, למה? זה מורד במלכות. מי שמורד במלכות חייב מיתה. יש מדרש שהרבה רבנים לא כל כך אוהבים את זה. איזה רבנים? אני לא מדבר על רבנים אמיתיים. אני מדבר על רבנים שמספרים עליהם איזה בדיחה, שפעם אחת נפגש איזה רב כזה, רב, ערב רב, עם כומר, עם שייח, והוא. והם ישבו ביחד, אחד שאל שם, תגידו, מה אתם עושים עם כספי הצדקה? שהכנסייה מקבלת, שהמסגד מקבל, שהבית כנסת. אז הכומר אמר, אני אגיד לכם את האמת, כל חודש, כל הכסף שבאו ותרמו לכנסייה, אני עושה עיגול, זורק את הכסף למעלה בשמיים, והכסף נופל, מה שנופל בתוך העיגול, שלי. מה שמחוץ לעיגול, הכנסייה. טוב? שאלו את השייח הערבי, מה אתה עושה? אמר להם, אני לא עושה עיגול, אני עושה פס. עושה פס, זורק, מה שבתוך הפס שלי, מה שמחוץ לפס של המסגד. שאלו את הרב, אמר, אנחנו לוקחים את כל הכסף, זורקים לשמיים, מה שהשם לוקח, לוקח, מה שנופל שלנו. אז יש אנשים שמחפשים רק צדקות. זה רב, אבל זה לא רב אמיתי. רב אמיתי יודע שהכסף זה לא עניין. זה לא שבן אדם בא, חוזר בתשובה, ומה החזרה בתשובה שלך? או הכסף. אם אתה יכול להקים לנו פה בית כנסת, זה, אתה יכול להמשיך לעשות עבירות. חזק וברוך. אין בעיה, אתה יכול להיות עם הגויה שלך, אתה יכול להיות עם יש עתיש, אתה יכול לרצוח ולנעוף, ורק את המעשרות תעביר אלינו. חס ושלום. אומר המדרש במשלי פרשביו סימן ד', שאלו תלמידיו את רבי עקיבא, מה יותר גדול, איזה מעלה יותר גדולה, תשובה או צדקה? אמר להם תשובה. חזרה בתשובה שלך הפרטית, בלי כסף, כן? לא צריך לשלם כסף למישהו. אתה יכול לעשות את מצוות הצדקה, בוודאי, אבל לא זה התשובה. אמר להם רבי עקיבא, תשובה, שהצדקה פעמים נותנה למי שאינו כדאי. למה? זה מה שירמיהו התפלל לך שילם בבני אדם שאינם מעוגנים. לפעמים בן אדם בא, חושב שהוא תורם לבית כנסת, פתאום הוא רואה שהרב של הבית כנסת קנה ב-MV חדשה. מה קרה? אתה זוכר, תרמת $500,000 לבית כנסת? 250,000 לרב, 250,000 הלך לבית כנסת. לא שאנחנו חלילה כוללים את כל הרבנים, אבל יש כזה דבר, אך שילם בבני אדם שאינם מעוגנים. הצדקה פעמים נותנה למי שאינו כדאי, אבל התשובה מעצמו הוא עושה אותה.
אז הם באמת באו ואמרו לו שיש כמה פסוקים שהכתוב משבח בהם את הצדקה, כמו שעל בראשית את וו, ויחשביה לא צדקה, זה נאמר על אברהם אבינו, וצדקה תהיה לנו כי נשמור לעשות, פסוק בדברים וו כפי, דוד המלך אומר צדקתך כהרריאל, תהילים למד וו זין, אבל כל הדברים הללו, רבי עקיבא ידע אותם, אבל למה רבי עקיבא לא אמר אותם? כי רבי עקיבא אמר להם, אתה יכול לתת צדקה, אבל פעמים אתה נכשל בצדקה, כדי לזכות לצדקה טובה, אתה צריך לחזור בתשובה. אם אין לך את התשובה, אתה תיכשל בבני אדם שאינם מעוגנים. אם אין לך את המעלה הזאת של חזרה בתשובה, אז אתה רשע. אם אתה רשע, הקדוש ברוך הוא לא ירצה שאתה וחטאך בצדקה פרוק. השטן לא ייתן לך. יש בתנא דבי אליהו רבה, פרשה י"ח, אומר אליהו הנביא, בו וראה כמה גדולה כוחה של תשובה, שממלכת את בני אדם בעולם, היא הופכת הבן אדם למלך, וקושרת לבני אדם קשרים בראשיהן, ומרפא את החולה מחוליו, ומצילתו מכל צער יגון והנחה, ומצילתו מדינה של גיהנום. מילה אחת, תשובה. ובזמן שישראל עושים רצון אביהם שבשמיים, מה נאמר בהם? והסיר השם ממך כל חולי וכל מדווה מצרים הרעים, אשר ידעת לא ישימם בך ונתנם בכל שונאיך. פסוק בדברים פרק ז' פסוק ט"ו. ובזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום, רצון אביהם שבשמיים, מה נאמר בהם? שובו בנים שובבים, ארפם שובותיכם. אומר אליהו הנביא, יש לי סגולה שהיא מעל כל הסגולות. מעל כל הסגולות. יש בן אדם בא אליך אומר, תקשיב, אני יש מצב קשה. יש לי בעיה. בעבודה אני הפועל הכי שפל. אין פרנסה, אין חברים, אין משפחה, אין כלום, אין אוכל, אין ילדים. הוא כולו חולה בכל העים. יש לך משהו פתרון להכל? כן. תשובה. תשובה. זה הסיבה, בן אדם נמצא במצב קשה, לא משנה מה, תעשה תשובה, הכל ישתנה. הכל ישתנה, הכל, הכל, הכל ישתנה. ולא משנה כמה הרבית לפשוע. אומר התנא דבי אליהו זוטא בפרשה כף ב', גדולה תשובה יותר מן התפילה, שתפילתו של משה רבנו לא גרמה לו להכניס אותו לארץ, אבל רחב הזונה, שהייתה אישה פרוצה מאוד, חזרה בתשובה, נתקבלה תשובתה. ויצאו ממנה 7 מלכים ו8 נביאים מרחב הזונה. הייתה גויה אז, לפני כן. התגיירה. עוד אומר תנא דבי אליהו זוטא בפרשה כ"ה, גדולה תשובה יותר מן הצדקה, שהצדקה יש בה חיסרון, אבל התשובה אין בה חיסרון. ואין הקדוש ברוך הוא מבקש מישראל אלא תשובה ודברים, שנאמר, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. דברים הכוונה לקח, תלמד לקח. זה הסיבה שיש אנשים שאין להם ילדים הרבה זמן. חוזרים בתשובה, אישה שמה כיסוי ראש, הולכת למקווה, מקבלת על עצמה טהרת משפחה, פתאום, וואו, פתאום, איך יכול להיות? גדולה תשובה. יש אנשים חולים, אפשר לראות המון כאלה, ניסים קוראים לזה, אבל זה לא ניסים, זה טבע. זה הטבע. הקדוש ברוך הוא טבע טבע, שהתשובה היא תקרא גזר דינו של אדם, שהתשובה תרפא אותו. ככה כתוב גם באלקוט שמעוני בישעיהו, רמז תפחית. אמר רבי יוחנן, גדולה תשובה שמקראת גזר דינו של אדם. אז אם בן אדם יתבונן ויראה, לא משנה כמה נפלת, לא משנה איפה אתה נמצא, לא משנה באיזה שלב אתה נמצא, תמיד אתה יכול לבוא לעשות תשובה. יש עוד סיפור יפה מאוד
מדהים, מה זה בן אדם, מה זה בן אדם. היה משפחה אחת שאחד מהאחים שלהם ירד, ירד, ירד לשפל המדרגה. הוא היה חרדי, מה זה חרדי? שומר, משפחה חרדית, שומרים תורה ומצוות, כפר בהכל, כפר בהכל, לא האמין בכלום, וזהו. ועזב דרך חיים והתחבר לקבוצה של עבריינים. לאט לאט הוא עלה בסולם המעלות, והארץ כבר הייתה קטנה עליו, ארץ ישראל, רצה לטוס לחוץ לארץ, לעשות יותר כסף שם בעולם העבריינות. לפני שהוא יצא, אמרו לו, בבקשה, תלך תדבר רק עם רב. מה אני צריך רב? מה אני צריך? עזבו אותי. אבא שלו בכה, התחנן, אמר לו, תלך, תדבר עם רב. טוב. הוא כבר שנים שלא יודע מה זה רב, לא יודע מה זה תורה, לא כיפור, לא שבת, לא כלום. הלכו, הפגישו אותו עם הרב יוספי. הרב יוספי בא אליו, אומר לו, אתה מאמין בתורה? לא. שבת? לא. אלוקים? לא. כשרות? לא. ברית מילה? לא. עשו לי, אבל אני לא אעשה לילדים שלי. כופר של הכופרים. כלום, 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 כלום. אומר לו, תשמע סיפור. סיפור. בא להחזיר אותו בתשובה עם סיפור. אומר, אנחנו מאמינים שכל מה שכתוב בתורה אמת. בין אם אתה תרצה, ובין אם אתה לא תרצה, זה אמת. אומר לנו, בסדר, מה אתה רוצה? אומר, כתוב בספר שמות, פרשת יתרו, פרק י"ח פסוק ד', זה היה פרשת שבוע, שמשה רבנו אומר, ויצילני מחרב פרעה. מה זה ויצילני מחרב פרעה? שכבר בא לחתוך לו את הצוואר, פרעה, בגלל שהוא הרג את המצרי, בשנייה האחרונה הצוואר שלו התקשה לשיש. אמר לו, אתה מבין מה הקדוש ברוך הוא יכול לעשות, יכול להפוך צוואר לשיש, כדי שבן אדם לא ימות. אתה מבין מה ההנהגה של אלוקים? אמר לו, זהו, סיימת? אמר לו, כן, סיימת. הלך, עלה למטוס, עזב, שלום. אמרו לרב יוסף, כאילו, לא מצאת מה להגיד לו. זה, זה, זה. פסוק פרשת שבוע. אמר להם, דברי התורה אמת, ואם הם אמת, אמת מארץ תצמח. אתה זורע משהו, יצמח. אמרו לו, אבל מה הפסוק הזה? כאילו, מה, כאילו, זה מה שהשם שם בפי. בן אדם הזה הלך, היה בסין, היה בתאילנד, כל מקום, הוא עולה ופורח, עד שהוא פתח חברת גבייה. מגיעים לחנויות, כל חנות, אם אתה לא רוצה פשוט שישרפו לך את החנות, צריך לשלם $1,000, $1,500, לפי ההכנסות שלך. מעשרות. אם אתה משלם, אם לא, מחרת נשרף החנות באופן פתאומי. מה אתה אומר, הביטוח ישלם? אין בעיה. אפשר לשרוף גם את הביטוח. עולם תחתון, מה לעשות? והוא הגיע וככה וראה ברכה במעשה ידיו. באחד הפעמים, תמיד הוא הקים כבר מפעל גדול, עם גובים ו... אחד הפעמים, אותו גובה שלו לא יכל לבוא, אז הוא אמר, אני אלך לגבות, לקח את האקדח איתו, נכנס למפעל, באתי לקחת את הפדיון החודשי, אף פעם לא עשו בעיות, פה פתאום, בן אדם אמר לו, תקשיב חביבי, אנחנו לא נותנים לך יותר שקל. עכשיו זה בעיה, אם בן אדם אחד מתמרד, כולם מתמרדים, הכל מתפרק. הוא הוציא עליו אקדח, אמר לו, אם אתה לא נותן שקל, אני הורג אותך. השני לא היה פרייר, גם הוציא אקדח. לחץ על הלחצן, הגיעו פועלים שלו, כולם עם אקדחים. בשנייה האחרונה הוא הצליח לברוח מהחדר. התחמק. טוב. הוא מתחבא בתוך המפעל, והם מחפשים אותו. בתוך המפעל והם מחפשים אותו. נכנסים לתוך החדרים עד שתופסים אותו. ברגע שתפסו אותו, השכיבו אותו על שולחן. קשרו אותו וחיכו לבוס הגדול. הבוס שיהרוג אותו. הם רצו לעשות את זה באופן של ישמעו ויראו, שיותר לא אהבו אליהם עבריינים. הוא שוכב שם על השולחן, האקדחים קרובים לו לראש, ואז הוא נזכר במה שהרב יוספי אמר לו לפני שהוא טס. זה היה לפני כמה חודשים. ויצילני מחרב פרעה, אמר לו, הקדוש ברוך הוא!
יכול להקשות צוואר של בן אדם כדי שלא ימות. אם בן אדם מאמין בהשם, אז הוא אמר משפט, אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אתה קיים, אם אתה נמצא, תראה לי שאתה יכול לעשות לי נס כזה פה עכשיו. כביכול בלשון שלנו, בוא נראה אותך גבר. משפט כזה, אצל המלאכים בשמיים, לא... ישר סוגרים את השערים. תלך, תמות, מי צריך אותך? אתה מדבר לאלוקי השמיים? מה הוא חבר שלך? למלך מלכי המלכים? ככה הגמרא כותבת על מנשה, מנשה, ששמו אותו בסיר ורצו לבשל אותו לאט לאט. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם אתה קיים, תציל אותי, אם לא חס ושלום, אתה שווה לעבודה זרה. המלאכים סגרו את השמיים, הקדוש ברוך הוא בא חתך עתירה, קיבל את התפילה של מנשה. גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. אז אותו בן אדם אמר, אם אתה קיים, תציל אותי, בוא נראה אותך פה, מציל אותי. אני מוקף כולי ברוצחים, שוכב פה על ה... בוא נראה, תציל אותי. אמר הבוס, בינתיים מתעכב, בינתיים אשתו של הבוס נכנסת. מה אתם עושים? או, זה אחד שיהיה. פתאום היא מסתכלת על הבן אדם, אומרת להם, מה אתם עושים? הוא הציל אותי ואת הבת שלי, אתם זוכרים, לפני כמה חודשים. נסחפנו בנהר פה, בנהר של העיר. הוא קפץ מהגשר, הציל אותי. אתם משוגעים. תוציאו אותו מפה, מה אתם עושים? אני חייבת לו את החיים שלי ושל הילדה. אמרו לו, הבוס אמר, מה הבוס? הוא היה נשאר אלמן, הבוס. הוא היה נשאר בלי ילדה. שחררו אותו, אני אומרת לכם. תפסו אותו, שחררו אותו. ברח הבן אדם, תפס מטוס ראשון, הגיע לישראל, היום הוא חרדי גמור. אומר, הרגשתי מה זה ויצילני מחרב פרעה. אבל חבל שהייתי צריך להגיע לחרב פרעה. לפעמים בן אדם אומר, אני לא חוזר בתשובה. לא חוזר בתשובה. היה איזה סטודנט אחד, אז היה סמינר של ערכים. סוף הסמינר, התחזקת? לא. אתה לא רוצה לקבל על עצמך משהו? לא, כלום, עזוב אתם סתם, בלבלתם את המוח פה שלושה ימים. טוב, אתה רוצה לבוא, להגיד משהו? כן, אני רוצה להגיד. הוא קם ואמר, שיצמחו לי שערות על כף היד, אני אחזור בתשובה. טוב, עזב את הסימפוזיון, עלה לרכב שלו, בדרך הוא עושה תאונה, הרכב מתפוצץ, כל הכף יד שלו נשרפת. חייבים להוציא לו מהירך, הוציאו לו מהירך ומאחוריים, בשר, השתילו לו בשר, צמחו לו שערות על כף ידו. שנה אחר כך הוא הגיע לסימפוזיון, חרדי. אמר, אמרתי לאלוקים, אמרתי לאלוקים, אמרתי פה, שנה שעברה אני לא אחזור, עד שיצמחו לי שערות על כף היד, אה? הנה, קיבלתי. אל תיתן לאלוקים להכריח אותך להחזור בתשובה. חז"ל אומרים, עם ישראל, אין נגלים אלא בתשובה. אלא בתשובה. נו, אבל יש כאלה שלא רוצים לחזור בתשובה. יש כאלה הם בבעיה. אומר הירושלמי, יש בזה מחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע, אומר הירושלמי בתענית פרק א' הלכה א', זה מובא גם בגמרא בסנהדרין בבבלי בדף צדיק ז' עמוד ב', מתי שיגיע הקץ לגאול אותם ועם ישראל לא יעשו תשובה, הקדוש ברוך הוא מעמיד עליהם מלך קשה כהמן, ומיד הם עושים תשובה והם נגלים. אז נמצאנו למדים כמה גדולה מעלת התשובה. לא משנה איפה אתה, לא משנה באיזה בור אתה, לא משנה באיזה מצב אתה. תמיד כוחה של תשובה יפה בכל עת ובכל שעה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לחזור בתשובה, ולעשות רצונו כרצונו, לחזור ולהחזיר בתשובה, ושכל עם ישראל יחזרו בתשובה בנחת ובשלווה וברחמים. אמן, כן יהי רצון.